פטרול שלום. שמי אור, אני מנהלת את פטרול, החנות והמספרה. אני כאן קודם כל ולפני הכל בגלל אהבתי לחיות המחמד וגם כמובן לבני אדם. בפטרול תוכלו לקבל פתרונות המותאמים ספציפית לכל אחד ואחד בהתאם לצרכים האישיים שלכם. לאורך השנים צברתי ידע וניסיון מקצועי המאפשר לי לתת מענה יסודי וממצה. החנות והמספרה מציעה מגוון מוצרים במחירים נוחים, והדגש, שירות, מקצועיות ונוחות לקהל לקוחותינו הנפלא. משלוחים חינם כבר אמרתי? בטוח לא אמרתי. משלוחים וחיוכים. נשמח לתת שירות, פטרול, תמיד כאן, תמיד בשבילכם ותמיד מהלב.